פרשת פנחס. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. השיב את חמתי מעל בני ישראל, ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום, והייתה לו לזרוע אחריו ברית כהונת עולם. פנחס זכה מה שלא זכו טובים ורבים ממנו. בסוף הפרשה הקודמת כתוב שכשזמרי בן סלול לקח את המדיינית, אז והם מבוכים פתח אוהל מועד, משה וזקני ישראל, אהרון, אבא של פנחס, והם מבוכים פתח אוהל מועד. ופנחס ראה הלך, ראה מעשה ונזכר הלכה. מיד לבשה אותו ככה רוח קנאה וקנה לכבוד השם. קנה לכבוד השם. והשבטים היו מבזים אותו. ראיתם בן פוטי זה שפטפט, שפיתם, אבי אמו, הסבא שלו, פתאום עגלים לעבודה זרה. כן, פתאום אתם רואים אותו הולך ועושה כאילו מקנה לשם השם, מקנה לכבוד השם. אבל בוא נתבונן, הרי לא ייתכן שהיה לפנחס פה אפילו גרגיר אחד, פסיק של פסיק של פסיק של משהו, שהיה לו פה איזה נטייה אחת שלא לשם שמיים. כי הרי לפנחס היו הרבה ניסים שנעשו לו. זמרי היה בתוך האוהל, כל שבט שמעון מסביב, מסביבו. זמרי בן סלול היה בן 250. לא היה אדם פשוט, כמו שאנחנו חושבים. זמרי היה אדם מבוגר. שלומיאל בן צורי שדאי, שלומיאל שעשה שלום בינו לבין אל. בן צורי שדאי, שלומיאל בן צורי שדאי. ולפי מה שמובא, כך כותב הספטי צדיק, כותבים את זה עוד. הייתה שם מלחמה בין השטן לבין שבט שמעון, וזמרי בן סלו, שהוא היה נשיא השבט, הוא רצה לקחת על עצמו את המלחמה בינו לבין היצר הרע, והוא אמר, אני אקח את המלחמה ואני אנצח. זאת אומרת שהכוונה שלו מעיקר הייתה לטובה, אז הוא אמר, תראה, אני כבר זקן, תיכו, בן כך, בן 250, אין לי תאוות, אני אעשה את המלחמה בין השטן לביני, ואני אנצח אותו, ואז אני אציל את כל שבט שמעון. ובסופו של דבר, הוא לא הצליח. כי כשעושים מלחמה נגד השטן, אז לא מצליחים. אבל זמרי בן סלו, ועכשיו פנחס, לבשה אותו ככה רוח קנאה, וקנה לכבוד השם. כמה ניסים ונפלאות עשו לו? הקדוש ברוך הוא לא עושה ניסים ונפלאות סתם. ואם הקדוש ברוך הוא עשה ניסים, אם הקדוש ברוך הוא עשה ניסים ונפלאות, זאת אומרת שמוכרח שהכוונה שלו הייתה זקה וטהורה, ולא היה לו שום נדנוד. באים השבטים ואומרים, ראיתם בן פוטי זה שפיתם אבי אמו עגלים לעבודה זרה, רצו לזלזל בו. בא הקדוש ברוך הוא ומייחס אותו. אומר, אתם חושבים, תמשיכו לזלזל. זה בן פוטי, זה פנחס, בן אלעזר, בן אהרון הכהן. זה לא סתם איזה אדם פשוט. זה פנחס, בן אלעזר, בן אהרון הכהן. בדין הוא שיתול שכרו. מה הם רצו להגיד? יש פעמים שכשאדם נקלע למצב מסוים, אין מה לעשות. אתה עומד ליד קיר, צריך להתפלל. אדם נקלע למצב מבוך סתום. עכשיו עשיתי, את מה שאני יכול לעשות, עשיתי. מעכשיו ואילך, זה רק להתפלל. זה, יש פעמים, נכון? שזה מה שצריך לעשות. לתפוס את הכוח של התפילה בידיים, ולקרוע שערי שמיים, והתפילה לא חוזרת ריקם. אבל יש פעמים, שמה אתה עכשיו מתפלל? זה לא זמן להתפלל. עכשיו זה זמן ללכת ולעשות. יש זמנים ויש זמנים, כן? אומרים שפעם השועל והזאב היו הולכים בדרך. הולכים ביער. והם הולכים בדרך, פתאום פגש את הזאב ככה, בא לו איזה דוב עצבני. השועל, כזה ערמומי, ישר תפס את הרגליים ברח. הזאב והשועל, הדוב והזאב, שונים אחד את השני, התחילו לריב. זה נותן לו, זה נותן לו באף, זה נותן לו בעיניים. נותנים פנסים אחד לשני. בסופו של דבר, הזאב, ידו הייתה על העליונה, פצע את הדוב, הדוב הלך ככה, הלוך ילך ובכו, והזאב יצא ככה גיבור. רק הזאב ככה יצא גיבור, השועל יוצא מהיער,
חזק וברוך אתה הזאב, איזה גיבור אתה ויש מלחמה. אבל אתה מושחת אתה. אתה רק ראית את הזאב והדוב שאנחנו שנינו רבים, תפסת את הרגליים ברחת. במקום להגיד לי חזק וברוך, היית בא נלחם איתי. הוא אומר לו, לא, ככה אתה אומר לי, אני הלכתי להתפלל להצלחתך. ככה אתה לא מתבייש. הוא אומר לו, זמן תפילה לחוד, זמן מעשים לחוד. עכשיו צריך להילחם, עכשיו לא צריך להתפלל. אם אתה באמת הלכת להתפלל, היית צריך להתפלל לתפילה קצרה. אני השם אצליח, ענה וזהו. מה אתה עכשיו הולך להתפלל לתפילה כזאת ארוכה? אני חוטף את כל המכות, אתה עוד הולך להגיד לי, אני מתפלל? זה הערמומית שלו. עכשיו, הם, זקני ישראל, וזה שמה, אז הם הבוכים, פתח אוהל מועד. ראו שפנחס בא ויקנה לשם השם. ובאמת, ותעצר המגפה, החלו לקנות בו. אז מה אומרים? ראיתם בן פוטי זה שפתאום אבי אמו עגלים לעבודה זרה. באמת, אתם יודעים מה היה צריך לעשות? היה צריך להתפלל. אנחנו, זה מה שאנחנו צריכים לעשות. והם הבוכים פתח אוהל מועד מתפללים. זה מה שצריך לעשות. אז למה הוא הלך ועשה מה שעשה? הוא, תראה מי היה הסבא שלו. היה אחד עובד עבודה זרה, כומר לעבודה זרה. אין עוד באמת תפילת צדיק בן צדיק לתפילת צדיק בן רשע. אנחנו צדיקים, אז אנחנו, זה הזמן שלנו להתפלל. הוא, בין כך לא אבא שלו, תראה מי יהיה סבא שלו, עובד עבודה זרה. אז בשביל זה הוא בא וזה. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, ככה אתם אומרים? בן פוטי זה? לא, הוא פנחס, בן אלעזר, בן אהרון הכהן. הוא צדיק בן צדיק. ועכשיו זה לא היה זמן של תפילות, עכשיו זה זמן של מלחמות, עכשיו היה זמן שצריך ללכת ולהקות ויחפר על בני ישראל. הבני ישכר מביא, אומר, מצאתי מדרש ביד עובר אורח. היה מישהו עובר שם, בעיר שלו, והוא מצא אצלו מדרש. שפנחס, אחרי שהוא אמר לקדוש ברוך הוא, אחרי המעשה שהוא עשה שם בהר הכרמל, אמר, קנו קינתי להשם, כמו שקוראים ב... פנחס. שלמה בן איז'ה. רוח השם תנחל לגן עדן. מה 126 אני לא. כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר לאליהו, אתה אומר כי עזבו בריתך, אתה אומר שהם עזבו את בריתי, חייך שאתה תצטרך לבוא כל ברית לעם ישראל, כל ברית אתה תצטרך לבוא. ואתה עוד תבוא ותגיד, ריבונו של עולם, הם מקיימים מצוות ברית מילה, מקיימים. אז אומר המדרש, אמר לו אליהו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה יודע, אני הרי כזה קנאי, אני לא יכול לסבול לעמוד ליד אנשים עוברי עבירות. מה עשית לי? הבאת אותי כאן ליד כל ברית, אולי אבי הבן יהיה רשע? אמר לו, אני אמחל לו. אמר לו, אולי הסנדק יהיה רשע? אמר, גם לא, אני אמחל. והמוהל, אולי גם הוא יהיה רשע? אמר, גם לא, אני אמחל. ואולי אלה שמסביבו גם יהיו רשעים? אומר, גם להם אני אמחל. תחת אשר קינה לאלוהיו, ויחפר על בני ישראל. לשון עתיד. מי שמשתתף בברית מילה ומערער בתשובה, מתחפרים עוונותיו. כך אומר הבני ישכר. מביא את זה גם בספר לחם לפי התף של רבי יצחק בוקובזה. ככה הוא מביא מדרש. ויחפר על בני ישראל לשון עתיד ולא לשון עבר. כל זה תראה מה מעשה של אדם אחד יכול לעשות. מה אדם יכול לגרום עם מעשה של אחד. ראה לך, נזכר, עושה מעשה לשם שמיים, לא עושה חשבונות, מבזים אותו, לא, מה יגידו עליו, יגידו, אתה סתם מקשקש, אני עושה מעשה לשם שמיים. עשית מעשה לשם שמיים, תראה מה הוא זכה. פנחס הוא אליהו. הוא פנחס הוא אליהו, זכה להיות מלאך הברית. אומרים, למען אחי ורעי, הדברה נא שלום בך. כשיש לך מעשה, אני ואחי ורעי, יאללה, גדול השלום. אבל למען בית השם, הבקשה טוב לך, מה שטוב צריך לעשות. אל תלך להתפשר, אני אעגל פינות. אז אעגל פינות, התורה היא לא בידיים שלנו. התורה היא נמסרה ביד השם, וצריך לעשות, ככה הלכה. למען בית השם, הבקשה טוב לך. פנחס, לא חיפש, להתפשר, עכשיו אין מן תפילה. עכשיו לא זמן להתפלל. צריך ללכת לנקום את נקמת השם. הלך, והנה, ותעצר המגפה. בזכותו נעצרה המגפה, והוא זכה, הזכות הזאת יעמדה לעם ישראל, לעולם, לעולמה, לפי מה שאומר הבני ישכר. נראה עוד משהו, בהמשך הפרשה,
הקדוש ברוך הוא אומר למשה, משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, יפקוד השם אלוהי הרוחות איש על העדה, רבנו של העולם, צריך מישהו, איש על העדה, מנהיג. הרי אני, משה, לא נכנס, לא יכול להיכנס לארץ ישראל. אז עם ישראל ייכנסו, ולא תהיה עדת ישראל כצון אשר אין להם רועה. מה, איר יהיו? לבד? כצון אשר אין להם רועה? יא, תמצא להם מישהו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, טוב, נמצא. קח את יהושע ונתת מהודך עליו. רגע, מה עם פנחס? שכחת ממנו. לפני כמה פסוקים, קראנו על פנחס, לא יחפר על בני ישראל, באמת איזה איש, מורם מעם. תראה מה זה, כולם פחדו, שקשקו, והם מבוכים פתחו אל מועד. לא, בלי פחדים, בשם שמיים, הלך ועשה והציל את כל עם ישראל. יש לך מנהיג יותר טוב מזה? יש לך מנהיג יותר טוב מזה? ויחפר על בני ישראל, לא טוב? אומרי, משל, למה הדבר דומה? היה איזה אבא אחד שהיה יודע, היה לוליין, יודע לרקוד על חבלים, הולך על חבלים, ככה, חבלים דקים, עושה הופעות ליד אנשים, אנשים היו משתגעים, איך הוא הולך? תראה איך הוא, שם את הרגל, טק, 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 עובר. על חבל דק עובר מקצה לקצה, שהם מראו כן תמהו. האיש הזה, היו לו שני בנים. חינך אותם, גם הם, חנוך לנער על פי דרכו, גם אותם חינך, כל מיני קונצים, כל מיני ככה, קשקושים, תעשה את הפוזה הזאת ואת זה. והגדלו הנערים, כשהם גדלו, עשו להם איזה יום שככה, חונכים את הנערים, שיום, איך זה נקרא? יום שהופעת בכורה. כן, שהם יבואו להראות את עצמם, איך הם... עלה האח הגדול, הבן הגדול, באמת, הראה יפה, יודע לחכות את אבא שלו, ככה, עלה יפה, מצוין. כל התרגילים, מחאו לו כפיים, ירד מהבמה. עלה הצעיר, אחיו, עשה יותר טוב מאבא שלו. איך הוא מטפס, איך הוא נתלה, מה זה? יותר טוב מקוף. טוב, סיימו את ההופעה. כמה ימים אחרי זה, אבא פוגש את אחד הידידים שלו, אומר לידיד שלו, אני לוקח את הילד הזה הצעיר, שולח אותו לאיזה כפר, קונה לו חלקת אדמה, מגרש, בית, עדר כבשים, שיעבוד שם את האדמה. אומר לו, למה? תראה, הוא עולה על אחיו, הוא יודע לטפס יותר טוב מאח שלו. הוא יתפרנס מזה בכבוד, אתה יודע, יהיה טפסן, יהיה לוליין, משהו. אומר לו, אדרבה, בגלל זה, הבן הראשון, הוא ידע להיזהר, לחכות אותי בדיוק, הוא זהיר. הבן הזה, אם כבר מעכשיו הוא מתחיל לעשות שטויות כאלה, לא יארך הזמן, הוא יהיה צעיר לנצח. הוא ייפול פעם, מתרסק, ישבור את הראש. צריך לשלוח אותו מהר, שישאר שם, יהיה רועה צון, והבל היה רועה צון. לא להיות, לא לטפס. אז הוא אומר, כאן, תראה פנחס, זה נכון, שהיה קינה לאלוהיו, ויחפר על בני ישראל, אם על הפעם הראשונה אתה רואה שהוא הלך ונתן מכת מחץ כזאת, לא מעניין אותו, נשיא שבט, אך נותן לו. זה נכון, זה טוב, אבל לא בתור מנהיג של עם ישראל. מנהיג של עם ישראל צריך שיהיה איש שיודע ללכת לפי רוח של כל אחד ואחד. רך ככנה, שלא יהיה ככה קשה כערב, מנהיג על עם ישראל. אז משה אומר לקדוש ברוך הוא, רבונו של העולם, נו, מי יהיה על עם ישראל? איש על העדה. אמר לו, קח לך את יהושע בן נון. אומרת הגמרא בבבא בתרא, זקנים שבאותו הדור היו אומרים, פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה, אוי לה לאותה בושה, אוי לה לאותה כלימה. משה רבנו כתוב שהוא רצה לשים את הבנים שלו, שהם יהיו המנהיגים של עם ישראל. והקדוש ברוך הוא אמר לו, לא, הבנים שלך למדו תורה, אבל הם לא יכולים להיות מנהיגים של עם ישראל. למה? יהושע, תיקח אותו, את יהושע בן נון. למה זכה יהושע? יהושע היה עוסק בתורה. ומשרתו יהושע בן נון נער, לא ימיש מתוך האוהל. מה ההבדל בין אחד שלומד לבין אחד שמתעסק? אחד שיש לו עסק, פעם אחת הפועל ניקיון לא יבוא, זה אכפת לו. זה אכפת לי, זה המשרד שלי, אני צריך שיהיה פה נקי. אבל הפועל ניקיון חולה לא בא, אז אני עושה ספונג'ה. לי אכפת שיהיה פה נקי. אבל מי שהוא שכיר, והמשרד לא נקי, שלא יהיה נקי, פועל ניקיון נחולה, שיהיה חולה שבועיים, מה אכפת לי מצידי?
אתה לא, זה לא בנפשך הדבר. הבנים של משה רבנו, אם משה רבנו הציע אותם, אז ודאי שהם היו ראויים. משה רבנו, הוא רצה שהילדים שלו יהיו, ודאי שהם היו ראויים. אבל הם היו לומדי תורה, ולא היו עוסקים בתורה. עסק זה משהו שזה שייך לי, אני, בנפשי הדבר, אני אעשה את זה. זה היה יהושע בן נון. תראו מה זכה יהושע, היה מסדר את הספסלים. היו רימה, תראה, זה סידר ספסלים, פתאום נהיה נשיא ישראל. איך יכול להיות? אצל הקדוש ברוך הוא אין רק מישהו ככה נולד למישהו מיוחס, בן מיוחס. לא, גם מישהו פשוט מסדר ספסלים בבית המדרש, אם הוא ראוי נעשה אותו נשיא ישראל, הוא יהיה הנשיא. זה הזקנים אמרו, אוי לא, אותה בושה, באמת, איך יכולה? אנחנו חשבנו שאנחנו שווים אליו, פתאום אנחנו רואים איך הוא התרומם, איך הוא פתאום עלה. זה הגמרא אומרת, כשלמעלה, מגיעים למעלה, פתאום אתה רואה, בן אדם חשבנו אותו פה פשוט, ואיזה שום דבר. פתאום אתה רואה, וואו, איזה גבוה הוא. ובן אדם שחשבנו אותו פה, מכובד, זה אתה רואה שהוא בקושי מקל מטאטא יהיה שם. איך זה? הקדוש ברוך הוא מחפש את התמימות, מחפש את ישרות הלב. ואדם שהוא ישר ועושה עם הקדוש, עושה את רצון השם, לא משנה מה הוא ואיך שהוא, אבל הוא עושה את רצון השם, אז הוא גבוה מעל גבוה. ונראה עוד שתי שורות. יש בפרשת השבוע, לפובה משפחת, לפובה משפחת פוני. הפוני. התורה מייחסת את כל הזה, לראובן הראובני, לחצרון החצרוני, לישוב הישובי. לפובה, היה צריך לומר, פובי. לפוהי. הפוהי. הפוהי, הפובי. למה אמר לפובה? משפחת הפוני. פתאום, זה אחד מבני יששכר. פתאום הוסיפו לו עוד נון. מאיפה הנון הזאת היא באה? לפובה, משפחת הפוני. היית אומר לפובה, משפחת הפוהי. הפובי. אומר האור החיים הקדוש, הפוני, מצאתי לחסידי ישראל, האלשך הקדוש, רבנו יונה, עוד אומרים את זה, כי פה של לומדי תורה, דינו ככלי שרת. פה של לומדי תורה, זה כמו כלי שרת בבית המקדש. שמשרתים בם בקודש. ולכן צריך להיזהר, לא לדבר דברי חול. אומר הבעל התורים, לפובה משפחת הפוני, אתה יודע למה אמרו משפחת הפוני? בגלל שהאדם שיש לו חולה, הגמרא אומרת, מי שיש לו חולה בתוך ביתו, ילך לחכם ויתפלל עליו. לך למישהו חכם, לומד תורה, שיתפלל עליו. לפובה, הוא, הפה שלו היה לומד תורה, בני יששכר. לפובה, משפחת הפוני, כולם יפנו אליו, לך תפנה אליו, שיתפלל. הגמרא אומרת, אם דומה הרב למלאך השם, יבקשו תורה מפיו. איך נדע אם דומה הרב למלאך השם? תראה מה הוא עושה עם הפה שלו. אם הוא שומר על הפה, שומר שלא לדבר דברים איסורים, אז הוא מלאך השם, אז לפוני, שילכו ללמוד אצלו תורה. מה זה פובה? למה זה פובה? פובה זה מי שהפה, זה רומז לפה. אז לפובה משפחת הפוני. משפחת הפוני תפנה אליו. לא קיבלתי יחס. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. נפנק עוד קצת. שרי שרי את אדוני מצוות.